לא צריך להיות שופט עליון, צופה הדוק של דרמות משפטיות, או סתם איש ציבור תחת חקירה, כדי לדעת שמשפטים הוא התחום מספר אחת בישראל. חוץ מזה, עורך דין בבית היה מאז ומתמיד מסת נפשה של כל אמא יהודיה. שלום, דוקטור איבי כהן. שלום. באתי לברר האם עדיין כדאי ללמוד את התואר הראשון במשפטים. לימודי משפטים הם שיטת מחשבה, הם כלי עבודה, הם נותנים לך היום כלים לעסוק במגוון רחב מאוד של עיסוקים. למעשה מדובר היום בלימודי בסיס שמאפשרים לך להשתלב אחרי זה בשווקים שונים, לאו דווקא בשוק המשפטי. אנחנו מזהים מגמה מאוד בולטת של אנשים בוגרי תארים קודמים שדווקא באים ללמוד משפטים, לא על מנת לעשות הסבה, אלא להכיר יותר את החוקים במדינת ישראל, את הפסיקה במדינת ישראל, את המגמות. רואי חשבון שמספרים שההשכלה המסחרית שלהם מורחבה כל כך, בוגרי תואר ראשון בגיאוגרפיה, בסוציולוגיה, בקרימינולוגיה, שמרגישים היום שדווקא העשייה שלהם משתבחת בעקבות הידע החדש הזה במשפטים. כיצד בנויה תוכנית ללימודי משפטים לתואר ראשון? לימודי המשפטים בנויים כך שמתחילים עם קורסי החובה, עם קורסי הבסיס. כך למשל ילמדו תחילה את הקורס בדיני חוזים, את הקורס במשפט חוקתי שמדבר על זכויות יסוד, את הזכות במשפט פלילי שכל העולם של דיני העונשין נפרס בפנינו. בשנה ב' הרבה מאוד קורסי פרוצדורות, דיני קניין, דיני תאגידים, ורק בשנה ג' למעשה מתחילים בקורסי ההתמחות, שאז מעמיקים דעת בנושאים שלמדנו אותם בשנים הראשונות. אצלנו בקריה האקדמית בחרנו להתמקד בהוראה יישומית יוצא דופן. פתחנו השנה מרכז סימולציות, באמת חדשני מאוד, שבמסגרתו הסטודנט לומד מהם כלי העבודה הנדרשים מעורך דין. הוא יפגוש שחקנים שמתחזים להיות לקוחות, יראיין אותם, יוצאים מהם את העיקר והתפל, וילמד מיד אחר כך איך לארוז את הדברים האלה, איך להגיש כתב תביעה וכתב הגנה וכתב תשובה, לייצג בבית משפט, לחקור נגדית, ולמעשה לעשות את כל הפעולות שנדרשות מעורך דין. לצד המרכז סימולציות מתקיימות בקריה האקדמית כבר שנים, קליניקות יוצאות דופן, שבמסגרתם הסטודנט מתנסה בסיוע ללקוחות ובייצוג. אז למדנו שלימודי המשפטים הם עולם עשיר של רקע עיוני, ערכים מוסריים וחברתיים, התנסות מעשית והשכלה כללית. ואת כל זה כדאי לדעת לפני שמתחילים למדוד את הגלימה.